in a land of darkness and shadow. A quest must be commenced. Ayala! A quest for the greatest weapon never beheld by the eyes of men. הפטיש הקסום של תור! A quest to save a soul. מה הדרך השור? שתחיה? And all is in the hands of one man. איפה חמצנת? היא הלכה להתאבד. אתה תביא לי את שם. הרבה שלי התעוררה והיא רוצה כאן אנשים. סטייל! תמות בצורה מכובדת לפחות. הטעם חבטלת, טעם התותים. ראה אותי לפעולה. שופלה. תגיד שלום, שושן. שלום, שושן! גרוני השלם, לכולם! את רבת אותנו, הבגדת בנו! הוא לא יהיה עם אף אחד. הוא ישלם על זה. שושן פתח במלחמה! חצי מיון שנהרוג אותי. זה חייב להיפסיק. אבל אתה תדווח לי את מה שאני רוצה שאתה תדווח לי. אתה רק צריך חבר הכי טוב שלי. מסיבת יום הולדת התחפשות הכי טובה בעולם. בוטן, I am your father. למה אתה צועק? לא התחלנו. אה.